אתה עונה לשאלות, אפשר להתייעץ. איזה כיף. תודה רבה, ספי. ביי, שבת שלום. תודה בשבוע הבא. משהו אחר לגמרי. לאחרונה, טרנד, יש לי חבר טוב שילד לפני 10 ימים. הוא ילד, וואלה, באמת? ואיך היה לו כשהוא ילד? די קל, האמת. כן, עבר את זה בקלות. כן, האמת, עושים את זה יותר ממה שזה. יופי. שמחה שהוא ילד. וגם זוגתו שתחיה רצתה באמת לידה כמה שיותר טבעית, בלי חומרים ובלי התערבות ובלי שום דבר אחר. זה נראה לי הולך ביותר, יש יותר ויותר נשים שרוצות את חוויית הלידה הטבעית. אבל במשרד הבריאות הוא אומר שלידה ללא התערבות וללא פיקוח של רופאים היא גם דבר מסוכן. אנחנו עם שתיים, הדוקטור טל בירון, מנהלת היחידה לרפואת האם ועובר בבית חולים מאיר בכפר סבא, לצדך מיכל שטיין, יושבת ראש ארגון מילדות הבית בישראל, אמהי. את צוחקת טל כבר? אני צוחקת ממך, מאיך שגילית פה סימני התלהבות ו... אני חייב. ומגיד אלימות. אנחנו יותר עדינים בחדרי לידה, גם בחדרי לידה בבתי החולים. מזל שזה לא שווה. מה קורה פה? מזל שזה לא שווה. מזל שתינוקות לא נופלים אצלנו. זה הטלפון האישי שלי, והוא כן. אז בואו נתחיל באמת, אתם ארגון אמהי, שמה זה הארגון הזה? זה ארגון של מילדות בית מוסמכות, בעלות רישיון. מי מסמיך אתכם? דרך אגב, אני רק אומרת, ההצגה שלכם היא לא הייתה מדויקת של הנושא. מכיוון שלידות בית בישראל הן לגמרי חוקיות, יש הנחיות מסודרות של משרד הבריאות. אנחנו מדברים על מרכז לידה. מרכז לידה ביתי. מה זה מרכז לידה ביתי? על המיקום של הלידה. מיקום של הלידה הוא בבית, ולפי ההנחיה של משרד הבריאות, אמור להיות אך ורק בבית היולדת. עכשיו, יש כמה מקומות שפתחו צימרים או מקומות אצל המיילדת, ששם היולדת יכולה ללדת, וזה מעין מרכזי לידה. בעיניי אין שום הבדל, זה רק נותן, פותח אפשרות לנשים שמסיבות, כל מיני סיבות מגוונות, אבל יכולות להיות גם סיבות של בטיחות, בגלל המרחק מבית חולים, לא יכולות ללדת בבית. למשל, או מישהי שגרה, למשל, בדירה של חדר וחצי, ופחות... או למשל חדר וחצי, אבל זה יותר עניינים כמו מרחקים מבית חולים, שזה באמת נורא משמעותי. אם המיילדת מקימה את המקום הזה קרוב לבית חולים, אז זה מאפשר להרבה נשים, לא שולל מהם את הזכות הזאת לבחור. וגם אתם כמחלקות יולדות מודעים לטרנד הזה, כמובן, ומנסים לעשות... אבל אני לא חושבת שזה טרנד, אגב. אני לא הייתי משתמש במילה טרנד. זה כן עלה בשנים האחרונות, מספר אנשים ש... קודם כל, הרבה קודם נשים ילדו בלידות טבעיות, וזה משהו ש... משחר ההיסטוריה, את אומרת. אנחנו צריכים להפריד רגע בין לידות טבעיות ללידות בית, זה לא בדיוק אותו דבר. בסופו של דבר... בסופו של דבר, לידת בית מתרחשת בבית, ולידה טבעית מתרחשת בבית החולים בצורה טבעית. זה אומר שבלי התערבות, אבל במקום שבו אם קורה משהו, יש אפשרות לקבל טיפול רפואי מהיר יותר. וזה בדיוק, זו בדיוק הנקודה. וזו בדיוק הנקודה. אנחנו חושבים, והחשיבה שלנו נתמכת גם בנתונים בספרות, גם בארץ וגם בעולם, שלידות בבית החולים בטוחות יותר. לשמחתנו, מרבית הלידות הן לידות בטוחות וטובות ומסתיימות בטוב, וזה מה שאנחנו רוצים שיקרה. בסופו של דבר, כשקורה משהו, בבית החולים יש לנו יכולת יותר מהירה ויותר מרופדת להגיב מבחינת חדר ניתוח, מעבדות, טיפול נמרץ, גם של פגים, גם של ילודים, גם של תינוקות וגם של אימהות. ולכן הלידה בבית החולים היא למעשה לידה בטוחה יותר. כשאישה רוצה לבוא ללדת בבית, אנחנו צריכים לשאול את עצמנו למה בעצם היא רוצה לבוא ללדת בבית. מכיוון שאת ההתנצחות הזו בין לידת בית ללידת בית חולים לא נפתור. לי תהיה את הדעה שלי, למילדות הבית תהיה את הדעה שלהן. אישה שמאוד רוצה ללדת בבית, יהיה קשה לשכנע אותה. ולכן השיח צריך ללכת למקומות אחרים. קרה לך ששכנעת אישה ויולדת, תשמעי, אם את עושה את זה, את לוקחת סיכון לך ול... אני אומרת את זה בצורה קצת אחרת. אני חושבת שצריך לתת לאישה מקום ואוטונומיה לבחור איך היא רוצה ללדת, באיזה דרך, ובלבד שאנחנו לא פוגעים בבטיחות שלה. ואני הייתי מאוד שמחה אם היינו מצליחים להביא את חדרי הלידה בבתי החולים להיות יותר פתוחים ויותר מקבלים ויותר יכולים לאפשר בסופו של דבר לכל יולדת לחוות את הלידה איך שהיא רוצה, בלי להתפשר על בטיחות. התחושה שלי שבבית אנחנו מתפשרים על בטיחות. בתל, דיברנו קודם בתחילת התוכנית על לידות ביתיות ועל לידה טבעית מול לידה שמתבצעת בבית חולים. מעניין אותי לדעת אם כבר בפייסבוק יש נשים ש... מתייחסות לסוגיה הזו.
הרבה מאוד נשים, כלומר, זה עניין של תקופות וטרנדים. יש פה הרבה מאוד הצעות כבר לשטאפים מחברות ניקיון, מאחר וכל התהליך עצמו לא אסתטי כשהוא נעשה בבית. מישהי מספרת שבהולנד יש בכלל תמריצים כספיים שליליים למי שבוחרת ללדת בבית חולים, מעדיפים דווקא שילדו בבית. כן, זה נכון. כנל בבריטניה ובאירלנד. כן? כן. בהולנד היה, זאת המדינה שבה יש הכי הרבה לידות ביתיות, אבל אם אנחנו עוקבים אחרי טרנדים, אז דווקא יש מגמת ירידה בכמות הלידות הביתיות בהולנד, מתוך אותן חששות. גם בארץ, מדברים על טרנדים, אז יש בהחלט קבוצות ונשים שאצלן אנחנו רואים יותר לידות בית, אבל אם אנחנו מסתכלים על כל המספרים, יש כמה מאות לידות בית בשנה בישראל. לעומת? המספרים האלה לא עולים לעומת. יש 180 אלף לידות במדינת ישראל בשנה. אז המספרים הם בהחלט, אבל... ו-800 לידות בית. 800 לידות בית בשנה מול 180 אלף. זה עומד על זה כבר כמה שנים, ולגבי הולנד למשל, אז זה עומד על בין 30% ל-25% לידות בית. ואנחנו, מתי אנחנו שומעים את זה? אנחנו שומעים את זה כשזה עולה לכותרות רק כשקורה משהו, כשמשהו מסתבך, ואז כולם מזדקים. אבל אם באמת יש בין 800 ל-1,000, אז כמו שאת אומרת, אולי הדיון צריך להיות לא האם לידות בית או לא, אלא איך להפוך את זה גם... את לקחת את זה גם למקום של למה הן בוחרות לילד בבית, אבל אולי גם לראות איך אפשר להפוך את לידות הבית לבטוחות יותר. אבל זה מאוד חשוב להבין שהבחירה בלידת בית היא קודם כל חוקית, כמו שאמרתי. חוץ מזה היא לפי הנחיות. אז אנחנו מדברות על גוף של נשים שהן בסיכון נמוך. ההיריון בסיכון נמוך, ההתנהלות היא מאוד בטוחה, יש מעקב הריון, וככה זה אמור להתנהל. אז מה ההבדל בין מרכז לידה ביתי לבין ללדת בבית שלך עצמך מבחינת משרד הבריאות? זה המיקום והפיקוח של משרד הבריאות. לא, משרד אבל הבריאות זה בית פרטי וזה בית פרטי, מה ההבדל? כי כשזה בבית היולדת, משרד הבריאות לא צריך לפקח על בית היולדת. זה התחום האישי שלה, זה חוק יסוד, כבוד האדם וחירותו. Okay. אבל ברגע שזה נהפך למוסד מחוץ לבית היולדת, מקום אחר, שהוא לא בשליטת היולדת, אז זה דורש איזשהו פיקוח. Okay. משרד הבריאות לא מעוניין בזה ומתנגד לזה. על אף שלמשל בבריטניה, ששם משרד הבריאות האנגלי מצא לנכון של לידות בית, הן בטוחות בדיוק באותה מידה בלידות ראשונות כמו לידות בית חולים, ושוב, לידות מתוחות בבית חולים, מכיוון שזה כולל המון לידות בסיכון גבוה. אגב, כמה מרכזי לידה ביתיים כאלה קיימים בישראל? מעט מאוד, מדובר על 2 כרגע, שמשרד הבריאות מאוד רוצה לסגור אותם, על מספר מאוד קטן של לידות, וזה באמת רעש כל כך גדול על משהו שהוא באמת זכותה של האישה לבחור, כי התנאים כרגע לא מאפשרים לה לממש את הזכות שלה. אבל דוקטור בירון לא אומרת שיש לה בעיה עם הזכותה של האישה, אלא יש לה בעיה עם דוקטור בירון לא מייצגת את משרד הבריאות. רק רגע, אחת הבעיות בלידות בית היא בעיית הפיקוח. בבית החולים יש פיקוח מאוד מסודר, יש עוד רופאים, יש בקרות, יש אקרדיטציות. חלק גדול מהלידות שמסתבכות במדינת ישראל הן בגלל שהן בוצעו בבית שלא בהתאם להנחיות. אצל נשים שהן לא בסיכון נמוך, עם בתים שלא הוכשרו לנושא הזה, עם חוסר הבנה מתי הגיע הרגע שבו באמת היולדת עוברת מלידה שאינה בסיכון לידה בסיכון, וחלק מהבעיות שאנחנו רואים והאסונות המדווחים הם בדיוק בגלל חוסר עמידה וחוסר הקשבה לנהלים האלה. לפיקוח יש משמעות, ואני בהחלט חושבת שתפקידו של משרד הבריאות לפקח על ההליך שבו מתבצעות לידות. Okay. יחד עם זה, זה לא פוסל את הצורך שלנו להקשיב למה שאנשים רוצות, לתת להן את האוטונומיה שלהן ולמצוא את הדרכים לאפשר לאישה ללדת כמו שהיא רוצה, בלי להתפשר על הבטיחות. כן. תודה רבה. זה מאפשרים גם בית חולים, רק ללא אישום התערבות שלכם, אבל ככה זה ויכוח. תודה רבה. לחתונה של פיפה לא הוזמנו. בעיה. וזה לא יפה. אולי זה לא הגיע בדואר, דואר ישראל. בוא נחשב על זה ככה, ככה לא נעלב. אבל גם שמעתי שזה...